אומר הזוהר הקדוש, כנגד שני אלה אמרה התורה לא תרצח ולא תינף. לא תינף כנגד נחש אשת זנונים. לא תרצח כנגד סמך מם. ואמר דוד המלך עליו השלום, הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי. שלוש הקליפות העורלה זה משחית אף וחמה כנגד העורלה. והוא האבון. וזה מה שתקנו בתפילה אצלם. והוא רחום יכפר אבון. יש מלאך אחד שנקרא אבון. ולא ישחית זה מלאך שני שנקרא משחית. והרבה להשיבה פה זה מלאך שלישי. ולא יאיר כל החמתו זה חמה מלאך רביעי. ארבע מלאכים האלו שאדם מזכיר כל יום בתפילת ערבית. והוא אומר את זה כדי מה? להסיר את הארבעה המלאכים האלו שהם מזיקים והם מחבלים והם עושים תאונות דרכים ומחלות ודברים קשים ביותר. כל לילה שמגיע הדינים בעולם אנחנו אומרים והוא רחום יכפר אבון ולא ישחית והרבה להשיב פה לא יהיה כל חמותו. לא רוצים את ארבעה המלאכים האלו, ריבונו של עולם תעשה איתנו חסד שלא יתקרבו לנו ארבעה מלאכים, תשמור אותנו. בא בן אדם עושה עבירה אחת, אומר הזוהר הקדוש, הוא מביא עליו את ארבעה המלאכים האלו. מי זה הבן אדם הזה? אומר הזוהר הקדוש, מי שמכניס את הברית, את הברית קודש שלו לרשות נוכריה, שוכב עם גויה, ארבעה מלאכים הללו שולטים עליו, כמו שכתוב, והמים גברו מאוד מאוד על הארץ. מה זה? הארץ זה הגוף שלו. ארבע פעמים נאמר בפרשת נוח, והגברו המים גברו כנגדם, והרי פרשו, אדם ששוכב עם גויה, אומר הזוהר הקדוש, באים ושולטים בו אותם מלאכי חבלה, שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, משחית, אף וחמה, כמו שאנחנו אומרים, אבון משחית אף וחמה. אבון משחית אף וחמה באים על בן אדם ששוכב עם גויה.